טווס, שמח, כתבה ריקי זקן. הטווס יצא אל הטיילת, צעד במיד רחוב ארוך, בין דוכנים ישנים, חלף בין המונים. פעמיו אל הים. כי בקצה הטיילת כולם יודעים, הולכים רק ישר ומגיעים אל הים. ולשם הטווס שם פעמיו. העוברים שיעברו, החולפים כבר חלפו, הם נשארים שישארו. הים נמצא בקצה הטיילת, הטווס צריך רק עוד קצת ללכת. בקצה הטיילת נמצא חוף של שקט, רצועת חלת. צריך רק עוד קצת ללכת. ובים הטווס שמח, בחוף עם כולם הוא מתבדח. פותח נוצות, מילותיו נוצצות, והשמש טובה, היום כולו אהבה. פותח נוצות, מילותיו נוצצות, הטווס שמח.